שבוע טוב, נספר סיפור בקשר לאדמו"ר הזקן. ידוע שאדמו"ר הזקן בלכתו למאסר בדרך הוא רצה לקדש את הלבנה. והוא ביקש מהפקיד שיעצור כדי שהוא יוכל לברך ולקדש את הלבנה. הפקיד נמנע, ואדמו"ר הזקן בכוחות רוחניים עצר את הספינה. לאחר מכן הספינה המשיכה לנסוע, ואדמו"ר הזקן עוד הפעם ביקש מהבעל הספינה שיעצור את הספינה, ואז הוא עצר את הספינה, ואדמו"ר הזקן קידש את הלבנה. יש סיפור נוסף על אדמו"ר הזקן, מעין זה, שפעם הגיע לאדמו"ר הזקן חולה שכל הרופאים לא מצאו רפואה למחלתו. הורה לו אדמו"ר הזקן לאכול חצי מצה שמורה עם מים, והחולה התרפא. הסיפורים הללו לכאורה מראים לנו את כוחו הנפלא של אדמו"ר הזקן, שיש ביכולתו להעמיד את הספינה בכוח אלוקי שמימי, יש בכוחו לרפות חולים באמצעות מצה שמורה. כולנו מבינים שהמצה זה לא תרופה רגילה, ואדמו"ר הזקן משתמש בכוח אלוקי רוחני לעצור את הספינה, לרפות חולה, אבל בכל אופן הדברים קשורים עם מציאות העולם. בפועל שאדמו"ר הזקן מקדש את הלבנה, הוא מבקש מבעל הספינה שיעצור, ורק כשהוא עוצר, אז אדמו"ר הזקן מברך את ברכת הלבנה. הרבי הסביר את העניין כמה פעמים, שכל העניין של גילוי תורת החסידות זה להראות שהעולם שותף לכוונה העליונה. כלומר, אפשר באמת לשדד את מערכות הטבע, אבל הכוונה העליונה של ניתווה הקדוש ברוך הוא להיות לו דירה בתחתונים, שהטבע יהפוך להיות שותף שרוצה, מסכים ומשלים עם הכוונה העליונה. אדמו"ר הזקן רצה שהפקיד יעצור. כלומר שגם ג' קליפות הטמאות יסכימו וירצו שהוא יעשה את רצון השם, שיברך את ברכת הלבנה. בסיפור עם החולה אדמו"ר הזקן אומר, נכון, יש כאן נס פילי שמצא שמורה עם מים מרפא חולה, אבל צריך שיהיה לזה אחיזה בטבע. כלומר, אם אפשר שהגילוי אלוקות יעבור דרך העולם, והעולם יהיה שותף לגילוי האלוקי, כמה שהדבר נעשה יותר בטבע, יש בזה חידוש נפלא, ויש בזה השלמת הכוונה העליונה. ושהדבר נצרך ואין ברירה, עושים ניסים למעלה מדרך הטבע. זה מלמד אותנו שלפעמים קל ורוצים להיות מעל הטבע. לעבוד את השם בצורה טבעית, מסודרת, וכאן להחדיר את הכוונה העליונה. כלומר, בתמידים כסדרם, ישנם רגעים של מוספים כהלכתם, שאדם מתרומם מעל העולם, הוא נמצא ברגעים שמימיים רוחניים, חייבים את אותם רגעים. אבל הכוונה והמטרה שביום יום, בעבודה הטבעית והמסודרת, יהיה ניכר עלינו בדברים הרגילים והשגרתיים, שאנחנו משלימים את הכוונה העליונה כפי הרצון העליון. זה ניתווה הקדוש ברוך הוא להיות לו דירה בתחתונים. זה בעצם מה שיהיה בימות המשיח. אין בין העולם הזה לימות המשיח אלא שעיבוד מלכויות. נשאר עולם טבעי שאוכלים ושותים, ובעולם הטבעי מתמלא הכוונה העליונה בקרוב ממש.